אני, גולן אגמון, הולך לעשות מחוברים בבית ראש הממשלה. גולן, די. רק קצת. די, אני לא אוהבת שמצלמים אותי. גולן, מספיק. אני רק רוצה לדעת מה את חושבת על הבית. נו, אתה רוצה לדעת ועוד 1,800,000 אנשים צריכים לדעת מה אני חושבת על הבית? אמא, אני לא מעלה את זה לשום מקום. אתה מבטיח לי? מילה שלי. רק תגידי מה את חושבת על הבית החדש. אתה יודע מה אני חושבת על הבית? על הרהיטים אתה רוצה לדעת מה אני חושבת? על הפסנתר כנף? אתה יכול להגיד לי מי מכניס כזה פסנתר הבית? והפסל של בן גוריון? מה זה? מה זה? אורלב, לא? אני מסכימה איתך. אבל לא אמרתי את זה. רוצה לחזור הביתה? אתה רוצה? אני שאלתי קודם. רוצה לחזור הביתה?